אח שלי, תראו איך עובדים, אחים שלי, איך עובדים עלינו. זה שולחן רולטה ביתי, של כלוב ביתי. מתחת למספרים, יש משקלים אלקטרונים. הכל שתול בתוך השולחן, שלא תתפסו את המספרים האלה. לא על כל המספרים הם שמו, על אחד, שמו פה. שימו לב, הכל חרטה ברטה, עובדים עלינו את כל הכסף שלי, את התחת שלי שמתי בקזינו. תראו, הכל מוסלק ונראית המאושר שזוכה ב-33, קינים, תסכולו 33. הנה בבקשה, נראית הגבר שזוכה, כלוב ביתי. Ladies and gentlemen, please your bet, please your money.